אנחנו קוראים לזה ההרצאה המקבילה. הרעיון הוא די פשוט. עקב צמצום בשעות ההוראה וכיתות לימוד לא נותרה לנו כל ברירה אלא לאחד הרצאות. זיווג נושא ההרצאות יהיה על בסיס כלכלי על מנת לחסוך כמובן ככל ניתן באביזרים, בציוד מתכלה, מרצים מתכלים וכדומה. לשם המחשה של השיטה הזאת, זה היה אילתור, לשם המחשת שיטת ההוראה החדשה, ההרצאה המקבילה, הצטרף אליי עמיתי דוקטור גבריאל למקוף מהמחלקה לכימיה, ודוקטור מיכאל מיילר, גם הוא מהמחלקה לכימיה. איפה המגפון? בעוד שאני ארצה לכם בנושא עתיד ההשכלה הגבוהה לאור השינויים המבניים של ועדת מלץ, ירצה במקביל דוקטור למקוף על תהליכים אקסותרמיים בכימיה. ובכן רבותיי, בשנת 1997 החליטה ממשלת ישראל על הקמת ועדה ציבורית לבחינת המבנה הארגוני של המוסדות להשכלה גבוהה בראשות שופט בית המשפט העליון בדימוס יעקב מלץ, שהגישה את מסקנותיה לממשלה בשנת 2000. תהליך אקסותרמי אינו תהליך בו כמות האנרגיה המושקעת בשבירת הקשרים, ביצירת הקשרים הכימיים בתגובה מסוימת גבוהה מכמות האנרגיה הנובעת ביצירת הקשרים הכימיים החדשים. ועדת מלץ המליצה על שורה של צעדים בהם הועברו סמכויות הניהול מהדרג האקדמי, הסנאט, אל גוף מנהל שנקרא, כתוב לי נקרא בעין, הוועד הפועל, המכיל את הנשיא, 20% חברי סגל והיתר אישי ציבור. אישי ציבור זה מילת מפתח לפקידי אוצר לשעבר, פוליטיקאים לשעבר ומקורביהם בהווה. דוגמה לתהליך כזה תהיה למשל שריפת דלק, תהליך מאוד נפוץ. עוד תהליך אקסותרמי נוסף הוא למשל יצירת מימן וסודה קאוסטית שנתרן במים, וזה מה שאנחנו נשאים היום. את מסקנות הוועדה נאלצו האוניברסיטאות לקבל תחת איומו של שר האוצר דאז, מר בנימין נתניהו. אשר איים כי יקצצו 30% מתקציבה השנתי של כל אוניברסיטה, שלא תאמץ את המסקנות בחום. כלומר, תהליך אקסותרמי. כלומר, מעשית היא תיסגר. תהליך חמצון המתאן על ידי מים מפיק אנרגיה גבוהה. כעת נדגים את העקרונות שלמדנו בהרצאה המקבילה באמצעות ניסוי משותף. נבחן את ההשכלה הגבוהה בישראל. יש תקציב לנייר טואלט. ובכן, נבחן את ההשכלה הגבוהה בישראל ונראה מה קורה לה כאשר מיישמים המלצות כפויות על ידי האוצר. נוסיף את הנתרן כאשר אני במקום גבי עכשיו. נוסיף את הנתרן. נוסיף את הנתרן כאשר ימצא מגע בין המגע למים המתחילים, יעבור לנטרל המתכתית תהליך חמצון אגרסיבי עם שחרור אנרגיה בצורת חום. ובכן גבירותיי ורבותיי, מהו עתיד ההשכלה הגבוהה כאשר מתערבים בשיקולי ניהול אקדמי? פוליטיקאים לשעבר, אישי ציבור, זה לא היה הניסוי הראשון שלא הצליח באוניברסיטה. פקידי אוצר לשעבר, וזה רבותיי עתיד ההשכלה הגבוהה, הספינה הטובה שלנו בתהליך אקסותרמי.
שאלה לקחו לי, יוני, מה עשו לי? את ההשכלה לקחו לי, יוני, מה עשו לי? מופע פירוטכני זהו.